אני רוצה להתחיל בלהקריא לכם מה שאמר השופט גרוניס, שהיה נשיא בית המשפט העליון, לאחר בגץ המסתננים. אלו לבית המשפט להציב עצמו בנעלי המחוקק ולקבוע לחלה ולמעשה, במקום המחוקק, את ההסדר החקיקתי הראוי. גישתו של חברי השופט פוגלמן מביאה לכך שלמעשה כמעט ולא נותר מרחב תמרון למחוקק, איני יכול להסכים לעמדה חוקתית זו. לפיה, בית המשפט הופך למחוקק, אם לא להלכה, הרי למעשה. זה דעת המיעוט. זו הבעיה. כן. אז אני אומרת ש... כל כך הדעת מיעוט הופך אותה לעובדה. אוקיי. זאת עובדה ש... בסדר. לא, זו עובדה לדעתך. אני... לא, זו עובדה לדעתו של מי שהיה נשיא בית המשפט העליון. מה שמי? רוצה ללכת לכמה החלטות של בית המשפט. אני רוצה ללכת למספר החלטות לאחרונה שקיבל בית המשפט העליון, שלדעתי נוגדות את השכל הישר, וגם אצלכם אמרתי את הדברים. אחד זה בגץ אבו ערפה, שלא מאפשר לשלול תושבות מאנשים שהם פרלמנטרים בחמאס, גם ראש ממשלת החמאס, אי אפשר לשלול ממנו תושבות במזרח ירושלים. בגץ שנוגע את השכל הישר, ישבו על המדוכה 11 שנה, החזיקו את הבגץ הזה, ובסוף אמרו לשר הפנים, אין לך שיקול דעת. למרות שבחוק יש לו שיקול דעת. מבחינתי זה היה קו שבר, ואחד הדברים, ואז מפשרה, שכולנו מכירים אותו. ועדת הבחירות פסלה את אז מפשרה, והבגץ החליט שהוא יהיה כן חבר כנסת, זאת אומרת שהוא יוכל להיבחר. ראינו מה, איך זה נגמר הסיפור הזה. ולאחרונה גם בגץ המסתנים. אני חושבת שזה... איזון. יש דרג נבחר, ויש לו אחריות כלפי ציבור הבוחרים שלו, וצריך להיות איזון בין הרשויות. נכון. ולדעתי באיזשהו אופן היום... אבל אתם מאיימים את האיזון. אין איזון בין הרשויות. המודל הבריטי שאתם רוצים לאמץ, הוא מודל שמה זה אומר, בית המשפט העליון לא יוכל בכלל... הרשות השופטת היא לא נותנת את ההסברים בפני הציבור. ולכן אני חושבת שגם במקרה הזה שתהיה פסקת ההתגברות, זה כמובן יהיה ברוב מסוים, זה לא יהיה ברוב רגיל. על מה מדברת? אתה מודל אנטי חוקתי? שרבין זיכרונו לברכה, כדי להגיע להסכם אוסלו, רבין לא העביר את פסקת ההתגברות, חוק יסוד חופש העיסוק, עדיין חוק יסוד שמדבר על רוב מיעוט, ובזכותו קיבלו את הסכם אוסלו. זה היה בסדר, מה זה היה מהצד הנכון של ממש, בגלל רוצה שגם אני אתקוף אותך באופן אישי. אז זה לא, אני חושבת שזה ירדד את הדיבור. אני שואל אותך שאלה ברורה. אומרת שהסיפור הוא איזונים ובלמים. יש בדמוקרטיה שלוש רשויות. יש מצב היום שהעסק הזה הוא לא מאוזן. אני, גם על ידי הרשות השופטת שפוסלת חוקים ומתערבת יותר מדי בחקיקה, ואני יכולה להגיד לך למשל שיש לי חוק שיעלה לקריאה שנייה שלישית מיד בתחילת המושב למניעת היבחרות של מורשעי טרור, וגם פה הייתי צריכה, הם מורשעים, הם היו שבע שנים בכלא. גם יהודים? מה, בטח. אוקיי. אין כאן הבחנה בין יהודים לערבים. למה? מאחר והמחנה הציוני התחיל לתמוך בזומי, וחברת הכנסת זומי לאחרונה, ראינו בדיוק. אל תהי דמגוגית. אז אל תגידי, הדמגוגיה היא שלה. בואי תתמודדי את, שאומרת שצריך איזונים ובלמים, שאומרת שבעת שיתן החוק במדינת ישראל, שהיום הוא כבר תומך בזומי. בואי תתמודדי עם ההצעה של ראש הממשלה, הוא זהיר, הוא לא רוצה להדיח אותה. אתם לא מוכנים לחתום על הבטחה של זומי, לא יפסול אף חוק. האם את מוכנה לזה? אל תסובבי. המודל הבריטי מחזיר לבחינה מחודשת עם חוק נוגד את חוק זכויות האדם, הוא מחזיר לפתחו של המחוקק לדון שוב. ותראי למה את נותנת יד, רק בשביל הישרדות פוליטית של ראש הממשלה שלך. גם אנחנו חייבים לשמור על האיזונים, ובית המשפט העליון עשה כמה החלטות לפי דעתי שנוגדות השכל הישר. אבל למה את מתחמקת בתשובה? למה ראש הממשלה, שיש לו מטרה להחליש את שומרי הסף, בין היתר את בית המשפט העליון, שומרי הסף, הוא לא רק מחליש, הוא מרסק. הם לא נבחרי ציבור, ובית המשפט העליון הוא שומר סף, ועכשיו הוא מאותת לבית המשפט העליון. גם לא יכולה להיות דיקטטורה של הרשות השופטת. אתם רואים מה אני יכול לעשות לכם?